אנחנו עם הג'ם, השבועי שלנו, כאן באולפני הנובה. אנחנו זה קודם כל האנשים של הנובה, ניתאי שם טוב, טכנאי הקלטה וניהול במה, תמיר גרוס, עוזר טכנאי. והחבר'ה שלי פה, אסף סיטון על הסאונד, רוני שמואלי, יואב מוסק, יובל סיסו, לא מוסק, לא מוסק. פשוט יותר איתים לי לקצר. וחגי גור, ודריה דר, ויובל זהבי, ונטע לב חווה טננבום. בצילום, יאה! תחזרו! תחזרו! תעלו! יאה! את האות אלתרו בשנייה האחרונה. חברי הלהקה של ג'ודי אנטבי, שלום ג'ודי. שלום, שלום. תכף נציג את כולם. יאללה. אבל נפתח בשיר. מצוין. שיהיה? קוראים לו בוסטון. נשיר ואז... נסביר. נסביר. עכשיו שנים לאחור אל בוסטון העיר ב-95 אומרים זאת הייתה שנה קרה ביותר ואני ממרפסת קטנה רואה את השלג יורד מטיילת שעות ברכבות תחתיות בין גני משחקים מסתכלת על כל הסנאים שרצים כותבת שירים פוגשת אותי כותבת שירים עוברת שנה וחוזרים חזרה אל הארץ שלי וכמה דברים קרו כאן כמה דברים מנהיגים נרצחו ממשלות התחלפו ההורים שלך התגרשו אז עזבת השכונה ונשארתי לגמרי לבד כותבת שירים פוגשת אותי שירים אני חוזרת עכשיו שנים לאחור האם ידעתי כבר אז שיהיה לי כל כך קשה לאהוב בואי איתי בואי איתי בואי איתי Thank you.
חברי הלהקה שכחו את הכללים, אתם מוחאים כפיים, כן, כן. זה שיר אני זוכר, היית בבוסטון ב-95, נכון? גרתי שם. סתם, לפי. למרות שאנחנו מכירים מזמן, ותכף נפרט, אבל קודם תזכירי מי החבר'ה פה איתך. אז יש פה את טליה ישי על הבאס. יש! אופן פריאון על הסולו המילים ועל הגיטרות, ועוד שריד על התופים. יש! קיצור, כל החתיך אצלך. כן, חתיך אחד, זאבה אחת. ו? ואופר. לא, גם לא הייתה להקה. נכון, היווני. יווני אחד, נכון. יפה. זה בעצם סופר גרופ של מיטב... מיטב הלהקות. בואי נספר לקהל מי את ומאיפה באת ולמה באת. אתה רוצה מהלידה או... לא, כן, מהלידה, את יודעת מה? אז, טוב, השיר הבא ידבר קצת על הלידה. היה אור בקצה המנהרה? מסתבר. אז אני היום מירושלים, ככה גרה שם, וחיה שם, אימא לשלושה ילדים. כן, זה הדהים אותי, כי פעם שעברה שנפגשנו... לפני עשר שנים זה לא היה. כן. נכון? גם פחות מעשר שנים, נפגשנו לאחרונה, את הזכרת לי. נכון, ב-2017, בדיוק נועם נולדה, הגדולה. כן? כן. יפה. ואני מוזיקאית, יוצרת, זמרת. אני עובדת עם לופר הרבה, היום אנחנו עם הלהקה, אבל בזמני אני ככה עובדת הרבה עם הלופר. צריך לציין שאת בענייני הלופר, עוד לפני למשל נטע ברזילי, שפתאום כולם מדברים על הלופר, אבל... שנים, אני זוכרת שב-2005 נסעתי לבקר את, יש לי אח בסן פרנסיסקו, ושם גיליתי איזה מישהו מנגן, ואמרתי, איך הוא מנגן ועושה סולו, וגם עושה קולות לעצמו, זה ממש מוזר, אני לא מבינה. הלכתי אליו ואמרתי, מה זה? ואז אמר לי, זה לופ סטיישן, לופ סטיישן? איפה קונים את זה? כזה, כן, said, you know, that's a loop station. והלכתי, קניתי והבאתי את זה, ומאז זה התחיל מפדל קטן, ולאט לאט גדל הרבה ערוצים. ומה שאנחנו רואים פה, הקטן הזה שם, על ה... קטן הזה, זה האלבום הראשון. תעשי לי טובה, תקחי את זה ותעשי ככה. את יודעת איך עושים את זה? יפה. נכון, המצלמה פה, כזה. כן, זה התנועה. אז מה זה האלבום הזה? זה אלבום שנקרא חדרים, הוא יצא ב-2012. זה האלבום הראשון שלי, שבוסטון הוא שיר ממנו. ננגן בהמשך עוד כמה. אחריו, ב-2017, יצא אלבום משולב, אנגלית-עברית, שנקרא As I Walk. ועכשיו אנחנו מתכנסים ל-EP חדש, שנקרא רגעים. ואת עם עוד מישהי שנמצאת על הקו, אני מדבר על תמר אייזנמן. לחלוטין. שגם פה, אבל גם שם. יפה. נכון, העמדתי את זה. כן, כן. כן, אז בעצם תמר אייזנמן הפיקה את ה-EP החדש, יוצא עכשיו. את הכרת אותה גם בעבר, בארץ? הכרנו ככה בחיים של המוזיקאים. כי היא גם הייתה ירושלמית פעם, שהייתה קטנה. נכון, האלבום הזה היה לי חשוב שאנשים שנמצאים בו, הם מכירים את ה... את הדיאלוג הזה, בין ירושלים לערים אחרות, או בין להיות בירושלים, את המתח הזה. בעצם הצוללת הצהובה השקיעו באלבום ותומכו בו, אז, ואמרו, יאללה, בואו ניקח את תמר. אמרתי, וואו, תמר זה מדהים. ועשינו את זה ככה בלונג דיסטנס. היא לא נפגשת. היא הייתה, היא באה כמה פעמים, וכן הקלטנו ועשינו ככה את ההקלטות כשהייתה פה. אבל באמת ככה להבהיר את המתח הזה שקיים בין... ולגור בירושלים ולאהוב אותה מאוד, לבין לרצות לברוח ממנה. זה כזה דיאלוג. אני חייב לציין, למרות שדיברנו על זה, אבל זה היה לפני 7 שנים, אז אולי מישהו לא זוכר, שאני, שהייתי ילד או נער, גרתי בחוב אלחריזי בירושלים, ומולי היה חבר ללימודים, בגילי שקוראים לו אלון אנטבי. שהוא דודי. דודך, נכון. ולא רק זה, דיברנו על זה פעם ראשונה שנפגשנו, אז בפעם השנייה שנפגשנו בגלץ, באת עם אבא שלך. אבא שלי מאוד התרגש, אמר, מה, קוטנר יהיה? או שקוטנר יהיה, זה התוכנית שלו. והוא בא וככה נזכר קצת, נראה לי זה החזיר אותו לאלחריזי שם לשכונה, יש לו סיפורים. אתם כבר לא גרים שם? כבר זהו, ואני בעצם קוראה על שם סבתי, ג'ודי, שכאילו הסיפור אומר שהיא הכירה את אמך. וואלה. אז
זה היה שם איזה, אבל אתה יודע, זה סיפורים פה, שאני... כל זה פרוטקציה פה. בגלל שאני ממש, מכיר את הסבתא, אז הבאתי את הילדה. הוא אפילו לא ידע שם. יאללה, אז בואי נשמע את ירושלים. יאללה. זה עמק המצלבה? לחלוטין. קול. כן. תראי, יש אפשר, חשבתי לעשות כזה חידון. מי מזהה? את הים לא הבנתי כל כך.
תל אביב, בעצם גרתי 12 שנה בתל אביב, לפני, גדלתי באזור, זה המתח בין ה... את יודעת, המילה הזאת רחביה זה נורא מעניין, אני, כמו שאת יודעת, דיברנו על זה, לא כל כך זוכר את הילדות שלי, אבל כשהייתי כבר מבוגר, כשהייתי בגלי צהל וכו', נגיד, היו שואלים אותי, מאיפה אתה? הייתי מתבייש להגיד רחביה. כי רחביה זה האליטה המתנשאת, האשכנזית. אשכנזית של ה... כן. אם הייתי בא ממוסררה, אז הייתי גאה, הייתי אומר, וואלה. ישר מתייגים אותך, אתה רחביה, אתה... צפון תל אביב או... כן. שאגב, זה לא נכון. יש שם הרבה אנשים לא מתנשאים, ולא פריבילגים, ולא עשירים. לחלוטין. אני... אנחנו למשל. לגמרי, המוזיקאים, יש שם בעצם בוהמיה. כן. טוב, זה באמת מורכב. הרבה פעמים, אני גדלתי ברמת השרון, אז גם התביישתי תמיד להגיד רמת שרון הצפונית וזה. כן. ואמרתי, לא, לא, אני בצופים. אני בצופים, אני בסדר. היית צריכה להגיד שאת ממורשה. זהו, נכון. אז תמיד יש איזה סטיגמה ויש איזה יכולת להפריך אותה. אבל לידי גרו גם להקה טובה. מי? התקווה. שש. מה הייתה הכתובת שלהם? עתי. סתם. אתה כל הזמן מתקיל אותי, קוטנר. עם שאלות שאת יודעת את התשובה, זה התקלה הכי טובה. עוד אחד מהחדש? נכון. בשמה לעשות את זה בכלל? מה, עוד להוציא שירים? כן. לא, לקרוא לזה EP ולא סתם לעלות. זה בשביל הנפש. זאת אומרת, בעצם, לא אמרתי את זה קודם, שאלת מה אני עושה, אז אני גם מטפלת במוזיקה. ככה ביום יום עוזרת גם לנערים ונערות וגם לאנשים ככה להתמודד דרך המוזיקה. אני חושבת שלא סתם זה מקצוע שהגיע אליי, כי זה בעצם להוציא שירים, לכתוב אותם, להוציא אותם החוצה. מה זאת אומרת מטפלת בסתם ילדים? לא, במורכבויות נפשיות מורכבות. גם בתקופה האחרונה, אז הרבה משרד הביטחון. פוסט-טראומטיים, במורכבויות. יש המון עבודה עכשיו. מוזיקה ממש, יש לה, היא רפואה לנפש ועבורי, וחשוב לי תמיד להוציא את זה גם, לא להשאיר את זה ככה בחדרי החדרים. תשובה מצוינת. יופי, הכנתי מראש. יאללה. קטע שאני מכוון את הגיטרה שונה, אז אני רגע צריכה. זהו. שש ודקה היא נכנסת למיטה, אומרת אמא, לא בוכים סתם, רק שממש כואב. והפצע שלי נפתח כל חודש מחדש, אז אני בוכה כשהיא לא רואה. רוח סופה אותי מעיפה, טלוויזיה דלוקה, שוב מלחמה. אי שם מעבר לקשת יש רגע של שקט. חודש ושבוע קטן מטושטש, הרופא מצטער ממש, אני לא מאמינה. שש ודקה נופלת למיטה, בפנים גם אני ילדה, צריכה חיבוק ונשיקה. רוח סופה טלוויזיה דלוקה, שוב מלחמה. אי שם מעבר לקשת יש רגע של שקט.
צוחקים במיטה. הפרפרים עפים מתוך הציורים על הרצפה. קול של ילדים נשמע, רוח סופה אותי מעיפה. טלוויזיה דלוקה, שוב מלחמה. אי שם מעבר לקשר יש רגע של שקט. אי שם מעבר לקשר יש רגע של שקט. ממתי זה? זה שיר שצמח לאורך הרבה שנים. לא, כי את אומרת שעכשיו יש מלחמה, אז לא דעתי... שהיו הרבה מלחמות לאורך השנים. כן, מצד שני נראה לי שזה על אחד הילדים ה... זה הילד השני בעצם, שהוא נולד לפני המלחמה הזאת. השיר הזה אבל נולד בגלגולים, הוא התחיל בעצם ברצון שלי להיות בהיריון איתו, והקושי. זה שיר שקצת מדבר את הקושי הזה ואת האובדן שיש גם בתהליך של הריון, שלפעמים הוא קצת לא מדובר. הכאב, האובדן הזה חודש אחרי חודש. וזנחתי אותו, שמתי אותו בצד כזה, ולא ידעתי להתמודד עם זה. את הכאב או את ה... את השיר, את ההתחלה של השיר. ולא הייתי יכול להתמודד עם זה, כנראה גם הייתי הורמונלית מאוד בתקופה הזאת, אז בכלל. והוא נולד, ואז הייתי בהיריון עם הילד השלישי בעצם. אמרתי, וואו, זה היה שיר יפה, אני חושבת שאני צריכה לחזור אליו. ואולי זה זמן להודות גם לדן תורן, שבעצם תרם המון בתהליך של הכתיבה של השיר הזה. הבאתי לו שיר מאוד מדכא, באמת, על האובדן. לא ראיתי את התקווה או את היכולת לראות תקווה בתהליך הזה, של לנסות להיות בהיריון ולאבד את ההיריון שוב ושוב כמה פעמים. ודן אומר לי כזה, ביכולת שלו, בצניעותו, בדרך שלו, אומר, ג'ודי, די. מספיק עם הדיכאון הזה, וזה לא מתאים לך, את אדם אופטימי, תכניסי אופטימיות לשיר, ואני חושבת שכשנכנסתי להיריון עם עידו, שהיום בן שנה וחצי, אז הצלחתי לראות אופטימיות, ולכתוב את זה, ואז הייתה מלחמה באוקראינה. אז זה המלחמה. תמיד יש מלחמה. אבל תמיד יש, דן אמרתי לו, הוא אומר, יש מלחמה תמיד, אל תדאגי, זה בסדר. אז... ואיך את היום, מבחינת, כמובן בלי לפרט... את בסדר, את בדיכאון, את מאושרת. אתה יודע, אנחנו בגלים של אושר ועצב. אושר זה אולי יותר מדי אפילו. אבל מבחינה אישית. אבל כן, מבחינה אישית בהחלט. גם יש לי דרכים לעבוד. זאת אומרת, יש רגעים, התקופה האחרונה היא קשה, נראה לי לכולם. גם כאימא, לגדל ילדים בפחד או באיזושהי חרדה לעתידם. אבל כן יש, המוזיקה עוזרת, השמחת חיים שלהם, זה חייבים להיות כל הזמן בתנועה, אי אפשר להישאר רגע באיזשהו צירה. כי את אמרת שאת עושה את זה לאחרים, אבל בעצם... זה גם לי. הטיפול הוא קודם כל... לחלוטין. כאילו הכתיבה, היצירה, ההוצאה של הדברים, זה תרפויטי וטיפולי. רדיו? רדיו תרפיה. יס. דן תורן. איפה פגשת אותו? איך פגשת אותו? דן, למדתי ברימון ב-2005, 4 כזה. והוא היה מורה שם. והוא אמר, ג'ודי, תרשמי לה לשיעור שלי. תרשמי לשיעור שלי. אמרתי לו, טוב, נראה, זה לא בזמן, לא יודעת וזה. לא נרשמתי. והוא בא אליי בשביל ואמר, אני ממש כועס עלייך, אני לא מדבר איתך. ונבהלתי, דן תורן, כי הוא ממש כועס עליי ולא מדבר איתי, אז שיניתי את כל התכניות ונרשמתי לשיעור שלו. ורוב בעצם האלבום הראשון הוא שירים שנכתבו בתהליך איתו. הוא ליווה אותי הרבה שנים, בכל אלבום ובכל צומת בחיים. הוא היה כמו מטפל במוזיקה שלי בעצם. הוא גם עסק בזה דרך אגב. ממש, הוא ממש. בטיפול במוזיקה, במפתח סול. זה פרויקט כזה בשטריקר שעוזרים לחיילים פוסט-טראומטיים. נכון, הוא עשה הרבה, הוא גם דיברנו על זה. גם הוא כל הזמן אמר, תטפלי בי, אני אטפל בך. אמרתי, אבל אתה יודע, זה לא אתי. טיפולית וזה, בוא נשאיר את זה. אנחנו אומנים לדעתי מתמודדים תמיד עם חרדות, עם כאבים, ודן ונהיינו קרובים כשכתבנו, אז דיברנו על הרבה מאוד דברים, והוא ידע להוציא ממני באמת לא להישאר בחרדה או בדיכאון או בעצב, אלא גם להביא איזה אופטימיות לתוך הדברים. אני, מה שאני שמעתי עליו, כי לא עברתי את זה בתור מוזיקאי,
שהוא אמר, העיקר לכתוב. זאת אומרת, גם אם יצא לך חרה, תכתוב, תכתוב. בעצם זה שאתה מתעסק בזה, זה כבר ממש. איך שהוא מוציא ממך את ה... כן, זה כבר, יש הרבה. כן. זאת אומרת, בתקופה הזאת של לנסות להיות בהיריון, כתבתי המון. השיר היחיד שנשאר זה זה, אבל זה הוציא. זה ככה היה דרך להוציא ולאבד את הפרדות, את האובדנים, את הכאב הזה, ולהצליח להכין אותי להורות שיש עכשיו. זה בהחלט. רצית... אז רציתי, כן, לנגן שיר של דן, שגם כשכתבנו את שש ודקה, אז הוא אמר, טוב, יש הרבה מלחמות, זה כמו המלחמה של בח לא נוגע. כן. אז אמרתי לו, וואו, איזה מלחמה, כי זה תמיד מעניין. עכשיו, אני מקווה, אני לא יכולה לשאול אותו אם אני זוכרת נכון, אבל אני, הוא אמר, זה כאילו תקופה של קוסובו ושל המלחמות שם, והחיידק זה גם החיידק שבאפריקה, שהיה כזה מגפות באותה תקופה, והוא אמר, זה כזה שיר, אני, הוא מאוד מאוד התרגש משש ודקה, כשכתבנו אותו, והוא אמר, זה כזה כמו שיר בת, הלוואי, כן? של בח לא נוגע, ולכן נבצע את בח לא נוגע. יש. יש דובים גדולים בים ופחד מורגש ריקודים מול האש יש ינשופים ונחש יש מפלצת בתוך הנהר רבע ורע אבל החדר חמים ונעים ואת ישנה עבר פיך תמים שקט והוגע שום דבר לא מפחיד בך לא נוגע בך לא נוגע מלחמה באמצע אירופה הימים שחורים שיירה חוזרת בלי בית מפני הרעים יש חיידק משוגע שפוגע חסר הבחנה אבל החדר חמים ונעים ואת ישנה הבל פיך תמים שקט ורוגע שום דבר לא מפחיד בך לא נוגע בך לא נוגע בך לא נוגע שקט ורוגע שום דבר לא מפחיד בך לא נוגע בך לא נוגע בך לא נוגע זה יופי בוא נדבר שנייה על ההתנהגות ככוכבת רוק, סתם, כפעילה בתחום המוזיקה. יאללה. קודם כל, הקצב קצת איתי, מאז הפעם הקודמת. נכון. ודבר שני, מה קורה היום? זאת אומרת, יש לך פה הרכב, אתם מופיעים, לא מופיעים, מחפשים הופעות. אנחנו, אוקיי, אז... קודם הקצב. הקצב. הקצב האיתי צריך ללדת הרבה דברים בחיים. אז ילדתי ילדים, ילדתי אלבומים, ושמתי לב שזה בעצם אותו מספר. זאת אומרת, ילדתי אלבום ראשון, אחריו התחתנתי, ילדתי את נועם, ילדתי אלבום שני, ונולד נדב, ועכשיו עידו, ואלבום שלישי. כאילו יש איזה משהו של שלישיות שקורות ככה, ולכן גם לפעמים
אולי זה משהו נשי כזה, של רגע לקחת צעד אחורה לתוך הבית, להתכנס, להיות אימא, ללדת את השירים בקצב הנכון, ילדים באים... וגם שלושה שירים. ושלושה שירים לחלוטין. ב-EP. נכון, נכון. זה, רצינו, חשבנו, תמר ואני אמרנו, נקרא לו שלוש, כי יש לו איזה זה, אבל סוף החלטנו על רגעים, רגעים בחיים. אז הקצב הוא גם בזכות, לא בגלל, בזכות זה, שדברים לוקח להם זמן לקרות. אבל אפשר לקרוא לזה קריירה, כשאתה כמעט לא... כן, זה תמיד שם. אתה מוציא, אבל אתה לא נמצא בשוק, כאילו. אני רואה את זה שזה תמיד שם, זאת אומרת, זה בשוליים, זה לא, זה אינדי שוליים שנמצא שם ונוכח, ואני חיה ממוזיקה, זאת אומרת, זה מדהים, אם זה לא, אולי זה לא אולי באיזה בריחת הסולטן כרגע, אבל זה כן בסדנאות, הפקות לופר, דברים, זאת אומרת, יש המון המון דברים לעשות במוזיקה, בהפקות באולפן. גם אני יודע שאת משתתפת, למשל, שלוש ציפורים. נכון, בהרכב. זה הרכב נורא יפה. הרכב קאברים שנקרא שלוש ציפורים. שגם מבצעות בשלוש קולות, ככה... שלושה. שלושה, סליחה, סליחה. נכון, תמיד אני... אז... זה שלוש בחורות. שלוש בחורות, נכון. זה שלושה קולות. זה שלוש ציפורים, ואז כל השלושים האלה הם נורא מורכבים. אז גם הופעות קאברים, גם... לוקח לי זמן עם השירים שלי. זאת אומרת, האלבום הראשון הוא היה 15 שירים. היה לי זמן לבשל אותם ולגדל אותם. ולאט לאט דברים יוצאים, וחשוב להוציא אותם גם ב-EP, וגם לחזור ולהופיע. אנחנו מופיעים, ואפשר להסתכל ככה באתר על ההופעות הבאות שככה מתהוות. כנראה שהם עוד לא התהוו, כי רצינו להגיד מתי. מתי? לא, לא, עוד אנחנו רוצים לעשות ככה מופע השקה מסודר, וידווח. עדכני. סגור. שיר. יאללה, אז אני אשיר שיר מהאלבום הראשון, שנקרא בת 30. יש. הפתק שנשאר על הקומקום כמעט את וזרקת לפח אין לך זמן למשחקים בבוקר זה נגמר כשהם הולכים כל שיווי משקל ואת לא מאוזנת מתהלכת בין המעשים אלוהים שולח מתנות את לא מצליחה לראות שוכבת על ספה מטושטשת עייפה ומחכה החדר מתרוקן מחפצה הצבע מתקלף מהקירות מזמן עזבת את התפילה שולחת יד להזיות ברחוב העלייה בפלורנטין מי שהיא לקחה מפתח נעלה אותך בפנים את שוכבת על ספה מטושטשת עייפה ומחכה אולי את בת 30 ולא יודעת איך בוכים
לפחות תמחו כפיים שיחשבו שזה היה שיר שמח. את יודעת מה את מזכירה לי? משהו כזה נורא ירושלמי בשבילי, שאני הייתי צעיר, והייתי עובד בחנות תקליטים בירושלים, אז הייתה אחת ג'ניס איאן. וואו. מכירה אותה? שמעתי עליה הרבה. זהו, אז שירים כאלה מאוד קטנים ואינטימיים ועצובים, וזהו. ואז היא עשתה דיסקו. אבא שלי אמר, אבל למה השירים כאלה עצובים? אתה אדם מאוד שמח. אז אמרתי לו, אבל יש גם עצב, צריך לכבד אותו, צריך לתת לו מקום, והשירים זה האופציה. גם שירים עצובים מרימים יותר משירים שמחים, זה מה שאנשים לא מבינים. לפעמים נותנים קול, כזה זה... כן. תקווה. מה, נשמע עוד אחד? מה את אומרת שם שאת כבר לא מתפללת, או מה אמרת? מזמן עזבת את התפילות. זה עניין דתי, או...? כן, זה כתוב על איזה דמות. שהיא... הדמות זה לא את? כן, זה... שנעלו אותה בחדר זה... בפלורנטין? לא, לא. נעלו אותי, אבל זה, מד... זה בין שתי דמויות, שתי נשים ש... שיש התכתבות ביניהם. הבנתי. אז... אבל את חוטאת בדתיות? מאוד לא. אני חוטאת בקידוש ביום שישי. אופה. אבל אני נשואה לקנדיס, בת הזוג המדהימה שלי, ויש לנו את שלושת ילדינו. ומגדר הוא פונקציה של... כאילו שאני עושה את הקידוש, זה משהו שהוא ככה פתוח מבחינתנו, באיך אנחנו מקיימות את ה... אבל זה, אני לא בטוח, זה קשור לאם הדתייה או לא, המגדר. לא, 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 זה הגדרה מסורתית כזאת. אגב, היה פה דניאל זמיר, שיצא מהארון לפני זמן קצר, ואמר שיש פסק הלכה של איזה רב, שאסור להפלות על רקע המגדרי. זאת אומרת, אם את רוצה לעלות לתורה... את יכולה. אני יכולה. אז זה מאוד גם, אתה יודע, ירושלים היא מאוד, זה מאוד חי שם. כשגרתי בתל אביב זה בכלל לא היה נושא שמאוד הייתי, אפילו לא מסורתית מבחינתי, ובירושלים זה יותר נוכח. אני יכולה לנסוע בעיר, ונועם, הבת שלי, תגיד, כולם פה דתיים, את מאמינה באלוהים? ואין לי תשובה, יש יום שאני מאמינה, ויום שאני ממש לא. אגב, אם אני סוגר גם אני איזה מעגל, הלכתי לבקר לפני כמה שנים באלחריזי, והבית איפה שהדוד שלך וכל אלה היו, הפך להיות ישיבה או משהו איזה. כן, כן. אז זהו, אז בשיר ירושלים יש כבר אנשים של אלוהים מסתובבים שם, כן. ולא האליטיסטים. יפה. אני חושב שסיכמנו כמה דברים. חלוטין. ואני רוצה להגיד תודה לכל מי שבא לפה. כלומר, לאופר פריון, ולהוד שריד, ולטליה אישי, טליה או טליה? טליה, רשמי. טליה. טליה. גם לי יש בת שקוראים לה טליה, ולא עונה לשם טליה. מעולה. כן. וג'ודי אנטבי. תודה רבה. שבה הצלחה. ויואב קוטנר, תודה שהבאת אותנו, והבחת אותנו. אז נשיר את השיר מה-EP. נקרא, באמת שיש לו כמה שמות, אז... תמונות או פרדס, אפשר לבחור איך לקרוא. פרדס? מבחינה דתית יש בזה. זהו, נכנסו לפרדס, ואז, אז נכון, אז יש שם איזה אירוע בפרדס. בחתונה, אז מה
למצלמה בלילה בנסיעה ארוכה אנחנו מתחילות שיחה לא מבינות אחת את השנייה כל הדרך חזרה ילדים מתרוצצים משחקים במחבואים בנאפיות והשדים תודה רבה, חברים. תודה רבה. חברות, חברים. תודה רבה לכולם. תודה, איזה מרגש. עכשיו סולו שלך. חשבתי שלעולם לא תציע. קאט!